ישראכרט? מקסימים. את כל השיפוץ שעשינו, עשינו בזכותם. הם לא שאלו אותנו אם יש לנו ישראכרט או אין לנו ישראכרט, הם פשוט נתנו לנו את ההלוואה. אז כשהגענו לבחור את הטפט על הקיר, זכרנו אותם. יצא מקסים. אין צורך להודות. הלוואות לכולם, זה ישראכרט. לא משנה באיזה בנק אתם או איזה כרטיס אשראי יש לכם, לפרטים ולהלוואה באישור מיידי, חייגו כוכבית 6660 עד 40,000 שקלים. ישראכרט, ליהנות מהחיים.